בתפילת יום כיפר אמרנו אשרי עין רואה כל לילה. כאשר מגיעים אלפי אורחים אל הרבה ומגיעים לחיות את חיידש תשרי, חיידש השביעי אצל הרבה ולקבל חיות לכל השנה כולה, צריכים לחיות את חיידש תשרי כפי שהיה אצל הרבה בשנות האור, כפי שזכינו לחוות את זמן שמחוסינו אצל הרבה, את חג הסוכס, את שמיני עצרת ושמחסתירה, שבס בראשית אצל הרבה. זכינו ונמצאים איתנו כאן חסידים שזכו להיות אצל הרבה מהשנים הכי מוקדמות. נמצא איתנו כאן הרב יוסף יצחק גרונר, שליח הרבה בצפון קרוליינה, שזכה להיוולד כאן בסמיכות לבייס חיינו, ולהיות כאן החל מטוב שינטת זין, עד שהוא יצא לשליחס בשנות הממס. יצא איתנו הרב שמוטקין, מנהל חברת המדיה חבדי ג'ם, שזכה להיות אצל הרבה בהקופס, לשמחסתירה, במשך למעלה מעשור, ותכף יבוא הרב קפלן, מנהל משרד החינוך של מרכז העיוני חינוך, שזכה להיות אצל הרבה מטוב שינטס זין, במשך כל השנים, בזמן שמחוסינו. נפתח בתיאור של חג הסוכס אצל הרבה. בערב סוכס היו נכנסים אל הרבה כמה וכמה חסידים ומקבלים דלת מינים. אבקש מהרב גרונר שיספר לנו מעט על זה. אז ראשית כל, אנחנו מחכים על הרב קפלן בגלל שהוא יותר מבוגר ממנו. בכלל, ידוע אצל חסידים אבות, שהיה פעם כשהיה צ'רטר הראשון, בטח שמעתם על זה, בתושן חפה א', שהגיע מארץ ישראל, עם מטוס מלא אורחים, וחסיד שארגן את זה, הרב שמרל גרלי מתל אביב, נעמד באחד ההתוועדויות של הרבי והושיט את ידו עם כוס לחיים ואמר ביידיש לחיים בעבור אלו שלא הספיקו לבוא בגלל שלא כל אחד היה יכול לבוא. אז הרבי ענה לחיים ואחר כך אמר, אני אגיד מקודם ביידיש ואחר כך אני אתרגם, זו זוגן לחיים, פדיבו זה נגיקומן, אבל אנחנו נשתון גיקומן. תגיד לחיים, ואלו שבאו, אבל עוד לא הגיעו. מה פירוש? פירוש זה שיכולים להיות בדלת אמן של הרבי, אבל לא נכנסים בפנימיות, בעומק. ובכלל, כל מה שראינו וחווינו, זה היה בעיניים בגשמיאס. אז אף על פי שהמחשה בגשמיאס זה הרבה יותר מרוחניאס, אבל עם כל זה, הגשמיאס קצת מסתיר על מה שקורה בפנימיות. אז אשריכם שאתם פה, בפרט שזה שנס הקל, והברכה שלי שתגיעו היא זאת אונקומן, להיות ממש בתוך, בפנימיות של הרבי, והרבי שמח איתכם. אז לפני שאני מתאר קצת על ערב סוכות, אני רוצה לדבר על מוצאי יום כיפור, אף שבטח שמעתם על זה, אבל אנו ראינו את זה במוחש. בכלל, ביומים הנרואים, הרבי היה מאוד מאוד רציני. ממש, אפילו כשהיה זמנים של שמחה, ידענו שזה חריג, בגלל שהרבי רצה להמתיק את הגבורות, אבל בדרך כלל הרבי היה רציני מאוד. כשהיו אוחזים בנעילה, הרבי בכה ובכה באבינו מלכנו וקיונו, ואחר כך שהתחילו את השיר המרש, נפוליון, מתחילה הרבי לא הסתובב, התחיל לעודד עם היד שלו לאט לאט, ואחר כך שהסתובב, הפנים, קלסטר פנים היה פשוט בוער, עיניים מבריקות כאלו, וסוקר את כל הקהל.
והיה מאוד רציני, הוא מתחיל לעודד, ואחר כך הוא עלה על הכיסא שלו, ואחר כך הוא שם את הטלית על פניו, הוא מתחיל לעודד בשמחה, בשמחה, ואז רואים מה שאומרים בעברית הטרנספורמציה, השינוי מקצה אחד לקצה השני, שנכנסנו לימי השמחה, מועדים לשמחה. והגוטיונטף שהיה לאחרי יום כיפור, זה היה ממש בפנים מהירות, בשמחה. וזה נמשך כל התקופה עד לאחרי שמחת תרם. אז יש... הישן הרבה זה משהו אחר. אני אומר, בכלל, הישן הרבה גם כן היה רב שמוטקין מעורר, שגם כן בליל הישן הרבה ראינו, אף על פי, בפעם האחרון שעברתי, בדרך כלל הייתי בשליחות, אז לא זכיתי להיות פה מאז תפשין מבית. השמחתור האחרון, כבר הייתי בשליחות, אבל הגעתי לשמחתור התפשין ממלף, ומאז לא הגעתי עד תפשין נון, ואחר כך בתפשין נון בייז. מצוין, אני התחלתי בתפשין מבייז. אני התחלתי בתפשין מבייז, אז אוקיי. בדיוק, מתאים. אז... מה שהיה קורה בערב סוכות, היו נציגים מכל העולם שהיו נכנסים לרבי, והרבי היה נותן להם במתנה את ארבע מינים, האתרוג והלולב והערבות. הרבי בעצמה היה בוחר את זה. יש היום את הוידאוס, הסרטונים, אתם יכולים לראות את זה, אבל הרבי אז היה גם כן מאוד דואג שכל אחד יקבל ולא יחסר אפילו אחד. והיה רשימה אלו שנכנסים, ויש תמונות איך שרבי עומד עם משקפיים וקורא את הרשימה, וגם כן היה גישה כמו המלך בסודה אז. זה ממש מרדיק. כל הקהל, הקהל שלנו לא ראו את זה, לא ראינו את זה, בגלל שהיינו בחוץ, ולא נתנו רשות לאף אחד להיכנס שם. וגם האבא לא שמעתי כל כך, אבל עכשיו יש. הסרטונים, הוידאוס רואים את זה, אבל העניין זה שהרבי רצה לשתף, ולעשות את השותפות הזה עם נציגי העולם, איך בחרו, איזה שלוחים נכנסו מאירופה או מארץ, זה אני לא יודע את החשבון. אבל זה אנו יודעים שהרבי רצה לשתף איתם ונתן ממונו, מכספו וגם כמרכושו, שישתפו את כל העולם בסוכות. בבוקרו של חג הסוכס, הרבי היה נותן את הלולב שלו, החל מתוף שין י' א', שהקהל יוכל לברך הלולב והאתרוג שלו. במשך השנים הסדר השתנה, ומבקש מהרב גרונר שיתחיל לספר על הזיכרונות שלו משנות החוף, אז עוד הרבי היה נותן זאת בעצמו, לאחר מכן, במשך השנים, איך הסדר שהשתנה. כן, אני מקווה שרבי קפלן ידבר יותר על זה, אבל אני זוכר, היה תור ארוך בכל בוקר, הרבי היה מגיע מהבית שלו עם הלולב והאתרוג, נכנס לסוכה שלו שהיה במרחב לפני 770, איפה שבונים עכשיו את הסוכה, זה היה הסוכה הרשמי של הרבי, ואחר כך הרבי היה פותח את הדלת של הסוכה, והלולב והאתרוג היו מנוחים על השולחן, ובדרך כלל הרבי היה לומד אז תורת שמואל, ואני זוכר שהרבי היה עומד כמעט כל הזמן עם הצבעות שלו שאוחז את הספר, הוא מסתכל על הספר, וכל אחד נכנס ומברך על הלולב והאתרוג ושם את זה, ואחר כך מישהו אחר. וזה היה בכל שנה, עד שהרבי אמר שבגלל שברוך השם יש קהל גדול ויש הרבה אורחים ויש הרבה אנשים שרוצים לברך וזה לוקח הרבה מזמנו, אז הוא אמר שאם מישהו אחר יעשה את זה במקומו, הוא מנע את הרב מאיר הרליק שיחיה, שהוא יש לו חול הזה, ואז הרב הרליק היה עושה את זה. אני זוכר בשנים הראשונות, אפילו לאחרי שהרבי הרליק התחיל לעשות את המשימה הזאת, זה היה בתוך הסוכה של הרבי. אבל אחר כך, בגלל שהרבי רצו שהרבי יוכל להיכנס לסוכה מתי שרוצה,
העבירו את זה לסוכה הגדולה של האורחים. אבל זה היה סדר, שמברכים ברכות, הברכות על הלולב והאתרוג מיום ראשון, זה היה הלולב והאתרוג של הרבי. ולסוף חג הסוכות, אני יכול להגיד לכם שהאתרוג לא היה צהוב, זה היה חום מכל הטלטולים, אבל אמרו שזה באמת הידור מצווה שיכולים לשתף את זה עם, עם, עם כל עם ישראל. רק להוסיף משהו, הסדר היה כשכולם היו נוטלים את הדלת מינים של הרבה מהבוקר אחרי שהרבה הגיע, והרבה בירך, בירך בעצמו בסוכה שלו לפני 770, אני מדבר בשנים של מתחיל מהממים. והרב הרליג היה, ואז הרבה היה חוזר לחדר שלו, או היה יושב בסוכה שלו קצת זמן ולומד או משהו, נכנס לתפילה בלי הדלת מינים. ואחר כך באמצע התפילה, מישהו מסתם היה שליח או מישהו שיגיד לרב מאיר מתי, איפה אוחזים, והוא היה נכנס ומביא את הדלת מינים לרבה באמצע התפילה, כך שכולם יוכלו לברך גם כשהרבה מתפלל. והרבה היה כל פעם כשהוא הביא את הלולב לרבה, הרבה היה בודק את ה, איך אומרים, את הלולב, לראות שזה שלם. פעם אחת אכן היה שזה היה, איך אומרים, שבור, שזה היה הפיתום נקטף. של, של הלולב. כן? לא, לא, אני מספר לו סיפור אחר, כשהיה גם כן שמישהו לא היה זהיר, והיה ממש חריג של הרבי, היה אתרוג עם פיתום. ומישהו שם את זה על השולחן בלי זהירות ונקטף, הפיתום נקטף. וכשהרליג הגיע לרבי, הרבי היה בצער. מה שעשו, רצו לבית של הרבי ולקחו את הלולב והאתרוג של הרבנית והביאו את זה ל-770. תמשיך. ברוכים הבאים לרב קפלן. עכשיו כבר תשמעו את הזיכרונות האותנטיות. Doing great. Good. Stay right there. I would have given you the middle seat, but O'Connor was bored, was lonely. Was Martin? Mom's on the table. And I'm with you. No, we finished. We just spoke a little bit about Sukkot, about the Esrog, the Lulav and Esrog. You can speak. I just said what I remember when the Rebbe was in the Sukkot, and it was the doing it himself, and he was going to tell us more. Of course I remember it. רצוני, לפני שמתחילים לדבר על סוכות, נספר לכם סיפור, סיפור מרתק. לא הייתי מספר את הסיפור הזה אם לא שמעתי את זה. כלי שני, מאבי, זכרונו לברכה, שהוא שמע את זה מבעל המעשה. The מעשה is from Tof Reish Tzadik Dalet. אבי למד אז בקרימנצ'וק, בישיבות במחתרת. כל הסיפור לא נוגע. ניגש ממש לפוינט. הם היו לומדים כל הלילה, הולכים לישון בסביבות, חווייס למרזוג, שי צחון, אביסה לקריך נגיד מקום מנישול, מתחילים קצת לבוא לבית כנסת. ואז אסור היה, הם היו לומדים על הוויבר שול, על עזרת נשים, ואסור היה לקהל לדעת בכלל שיש שם ישיבה. ישיבה של 15 בחורים אליי, אבל זה ישיבה. אז הלכו לישון ב-5-6 בבוקר, וקמו ב-11-12 והתחילו ללמוד כל היום וכל הלילה. יהודי אחד נשאר בבית כנסת.
סגר את כל הדלתות. היהודי הזה קראו לו רב שול בר, היה אחד הברלח של קרימנצ'וק, מסקיל גודל בחסידס. הוא התחיל להתפלל עם הקהל, וכל יום התפלל שעות שעות. הבחורים היו קמים, והיו רוצים לשמוע איך היהודי הזה מתפלל. וקצת היה מדבר גם עם הבחורים, אלה שלא פחדו לרדת למטה. אז הוא סיפר את הסיפור הבא לאבי, והוא סיפר את זה אליי. תוף רייש ממבייז, בקיץ תוף מרייש ממבייז, הוא נהיה 21. והיה צריך לעמוד לפריזיב, לצבא. אז ודאי מה עושים? נוסעים לרבא. נסע לרבא מרש, יחד עם אביו. אביו טען לרבא מרש שכדאי להתייצב בקרימנצ'וק, בגלל שיש שם יהודים שהם בעלי השפעה, הגורריאס וכו'. אז הם כבר השתדלו עבורו. אבל מפחדים. ולכן הוא מציע שילך מחוץ לקרימנצ'וק, ושם בכפר קטן, הוא יגור שם כמה חודשים, ואז שם יתייצב לצבא. אז הרבא אמר, הרבא מרש אמר, מדף נשתום כי נשתדלס, לא צריך השתדלות, וצריך להתייצב דווקא בקרימנצ'וק. שואל. ביוד ג' תשרי, תוף ריש מם ג' הסתלק הרבא מרש. הוא היה צריך להתייצב בחשבן, תוף ריש מם ג'. אז משפחה טענה, אחד מהשניים, או שנשתדל, או שתתייצב לא בקרימנצ'וק, זה יכול להיות, מי יודע מה. אתה מוכרח אחד מהשניים. והוא באחת. הרבא אמר, לא השתדל, דווקא בקרימנצ'וק, וזהו. טוב. אז הוא בא למקום שצריך שם להתייצב בצבא, וראה שיש שתי שורות, באים שני צדדים, כל אחד נכנסה, אחד ממדרגות בצד האחד של הדלת, והשני מצד השני, ונכנסים, ובעניין הזה, זה הפסק דין. יושבים שם הרופאים, ופוסקים רחמן לצן לחיים ולמובס. אז הוא התייצב, מה הוא יכול לעשות? עמד בשורה, התחיל להתקדם. אבל הוא מרגיש לא נוח, כמו שמישהו מסתכל עליו מאחורה. מסתכל אחורה, כמעט והתעלף, הוא רואה את הרבא מרש. זאת אומרת, אני יוצא מהדעת, זה לא יכול להיות. מתקדם קצת, עוד הפעם, הרבא מרש מאחוריו. התחיל לרעוד, ניגש קצת יותר, התקדם, ניגש כמעט לדלת, הוא אמר, אם אני משתגע, אני צריך לברוח. מה אני עושה פה? הסתכל שוב מאחורה, והרבא מרש אומר ככה, עושה ככה עם הראש. עלה למדרגות, נכנס לדלת ורואה שיש מדרגות עולות למעלה. אבל מאחורי המדרגות הוא רואה עוד דלת, וחשב לברוח עכשיו. אין לי צ'אנס אחר. תסתכל אחורה, עקבותיו, הוא מזרגי טרייסלט, ידיו, איך אומרים טרייסלט? רעדו. הוא רועד כולו, לא יכול לעמוד על המקום. מסתכל אחורה, הרבא מרש מאחוריו. עולה למדרגות ורועד כולו. נכנס לרופא, הרופא רואה איך שהוא רועד, וכותב לו פטור. גגיס ונטהית. הוא הסתכל מאחוריו, לא רואה שום דבר. זה מה שהוא סיפר, הוא לבד, דרב בר סיפר את זה לבד לאבי. אז דעו לכם,
איפה שאתם נמצאים, זה דל הדמס של הרבי. זה דבר ראשון. אם זה היה סיפור בתוף רש מם גימו, זה סיפור עכשיו בתוף שין פי גימו. ואני כופל, לא שמעתי את זה ממישהו ששמע את זה ממישהו. לא קראתי את זה בספר. אבא שלי היה מספר את הסיפור, היה בוכה כל פעם. זהו, סיפור אחד. סיפור שני היה אני צריך לספר לכם. אחרי זה ניגש קצת לעניין. טוב שין חוף חס בא לכאן יהודי מאוסטרליה. רב שנייר גוטניק, חיים שנייר גוטניק. הוא למד פעם בטלז, בליטה. אביו היה חסיד חבד, תומים, שלמד בתים חתמימים. הוא גר באנגליה אז, ולמד בטלז. אז הוא הגיע לאמריקה, ביקר אצל הרבי, אבל גם ביקר את בטלז, אצל הראש ישיבה שמה. ודווקא הראש ישיבה של טלז, רב מרדכי גיפטר, היה החבר שלו שלמדו ביחד. והוא פתח פה, אז רבי שלב צועה לבסטה בוחרים, הרבי גונב את הבחורים הכי טובים, וכולי וכולי, טענות כאלו. חיים שנייר גוטניק נכנס לרבי וסיפר לו מה שמרדכי גוטניק אמר. מה שמרדכי גיפטר. גיפטר אמר. והרבי אמר לו כדברים האלה, איך לחזוק מפרי רף יידיש, זוגם, מיינר הבוחר אסט מורר, מתמר חייס, וזיינר הבוחר אסט מצה. בחור שלי אוכל מרור בחיות יותר, חיות יותר, מבחור שלו אוכל מצה. דרבי הוגזן אין ידן בוחר, eingepflanzt am Messias Nefesh, a Geschmack in Tona Mitzwe, als der Morr ist Geschmacker wie die Misnagdische Matze. Also er hat der Rebbe geguckt auf euch alle. Kach, der Rebbe ראה אתכם. עכשיו לסוכות. התחילו לדבר על שהרבא היה עומד בסוכה, אני זוכר בשנות היוד, בשנות החוף, שהרבי עמד בסוכה שעמד ליד השלש, עמד על הרגליים, שלא היה כל כך, השורה לא כל כך גדולה, הוא עמד לערך 3/4 שעה, תמיד עם הביכל של הרבי מרש, ועמד על רגליו ולכל אחד שנכנס אמר, המתון נמנס להחזיר, והסתכל שוב בספר. ואנחנו עוד בתור ילד עמדתי בצד רק לראות, בגלל שכל החיים שלנו במשך תשרי היה רק מה שנעשה ב-770. אם זה היה בישיבה בבטפורד אבניו, בבית או ב-770, אין מקום אחר, אין שום דבר אחר שעניין אותנו, זהו. 770, די סוקה, די בוחרים, לרבונים וכו'. אז אנחנו עמדנו, נהייתי בר מצווה, זה כבר אחרת, צריך להיכנס פנימה. אז כל אחד יודע שנכנסים לפני הרבי, והרבי מסתכל עליך ואומר לך, המתון המנס להחזיר, עוד מזר אגיד, טרייסלט מרוויד הלולב. ועוד צריך לברך שתי ברכות. כמה רויז יקרוכם פנות. כך היה המצב שם, מתוח, עומדים ליד הרבי. והרבי עמד והסתכל על כל אחד, והפנים שלו כמעט תמיד, אני מסתכל בספר, מתי שהסתכל על הבחור או האברך שנשרוד, הזקן שנכנס, עם קרס רוח על פונב. לא חיוך ממש, אבל רואים קיר ודעס לכל אחד שנכנס.
וזה היה בכלל, איך שהרב ראה את כל אחד, כל האורחים שבאו, הקרס רוח, דרב ציון גירופן, מיין האורחים, האורחים שלי. אתם לא אורחים של האחנוס הסורחים שם, ולא של מישהו אחר. דעו לכם, אתם אורחים של הרב, אז זה תגיקו כתפייך. דוסידה סחולה. אני רוצה רק להוסיף שעודות מיין האורחים, אבא שלי היה חלק מהצוות של ועד המסדר, והיו מרחבים את השורות, מקומות ישיבה, בעת ההתוודיות של הרבי, והיו אנשים פה בקהילה שגם כן רצו לשבת יותר קרוב, והרבי אמר לוועד המסדר להגיד לתושבים פה, שהאורחים הם מיין האורחים, הם האורחים שלי, ואני רוצה שהם ישבו בקירוב מקום. ווס היסטה מלוס ניש מיין האורחים זיצן, מה הפירוש שלא נותנים מקום לאורחים שלי לשבת? ואז ידעו שזה הקבוע, שזה מקומות של האורחים בגלל שהם האורחים של הרבי. רק להוסיף למה שאתה אמרת. אני זוכר, שכחתי את זה דווקא כרגע נזכרתי. טוב שיודחס, טוב שחי, היה שלש, וגג קטן יצא מצד אחד של השלש לתוך הסוכה. אנחנו החלטנו כמה ילדים במצווים לך, בסלינגירה, בסללטר, אנחנו רוצים להתקרב, ואי אפשר הרי, בוא נשכב על הגג הזה, ככה שהפנים שלנו ייכנס לתוך הסוכה, בית ההתוודות. בית ההתוודות ודאי, כן. הפנים נכנסו לסוכה, אולי רוב הגב גם, וראינו, היינו קרוב, הגנס פיין הפטנט. פתאום אנחנו רואים שהרב נפנה אלינו ואמר לראשון, נו, להגיד לחיים, היינו בין 12 ו-11, מי יודע מה, אולי בר מצווינו. נו, אז נתנו לו לחיים. נו, לכל אחד לבד שיאמר לחיים. קינדר, בסך הכל קינדר. אבל הרב לפנה לכל אחד. זה מזכיר אותי, זה נקפוץ לשמחת תורה, בתושן חוב דלת זה השנה הראשונה שאני פשוט זוכר את ההקפות, והיום נדבר על סוכות, אבל אני קופץ בגלל שהרב קפלן דיבר עוד את קינדר, ובכלל אז היה מאוד מאוד שמח. אפילו בופרצת, הרבי לקח את האצבע שלו, הוא פנה לכל צד, יומו וקייט מצופינו ואלה בעת הריקודים. זה ממש היה נפלא אז. ואני עמדתי שם איפה שהילדים עמדו בפירמידס, אבל קפצתי למטה להיות יחד צמוד לאבא שלי שעמד ממש על יד הרבי, אז ראיתי איך שהרבי לוקח את המטפחת שלו, בכה בין ההקפות, אני לא יודע מדוע. אבל באותו שנה הרבי לימד שני ניגונים, קיונו עמך השני וגם כן הוא עליכנו, ורמז ואמר שזה יהיה השנה האחרון שיחלק את המשקל אחרי ההתוודות. זה היה מוקדם, זה היה בבוקר, לאחרי הסעודת החג, לאחרי ההתוודיות, לאחרי ההקפות, ב-6:30 בבוקר. לאחרי זה, רוב הקהל חיכו בחוץ ושרו את הקטע של הניגון של הנגו אלטי, בלי המילים. ואני זוכר שהיה קר בחוץ, והרבי יצא עם המעיל, ואני עמדתי לבד בתוך הכניסה של 770, ושרתי כמו כולם בחוץ. לא חשבתי, הרבי עובר. פתאום הרבי עצר, הוא פנה אליי עם פנים מאירות, והתחיל להרים את ידיים ככה, וכולם בחוץ ראו את זה, התחילו לרקוד ככה. אני בן ילד קטן, אז זה מה שרב קפלן אומר, שכל אחד חשוב אצל הרבי ממש. היה משפחה אחד שנכנסו ליחידות, והרבי שאל את האבא, מדוע הבן שלך, שהבן 11,
לובש משקפיים, אז הוא התפלם. רבי אמר, שלח לי תקיעות, הוא מסתכל על כל הקהל וראה שהוא לובש משקפיים. ילד אחד בין כל הקהל, בין כל אלפי אנשים, הרבי אכפת לו כל אחד במציאותו, במהותו, שזו חלק מהרבי. זה רב שרציתי להוסיף. אחד העניינים המיוחדים שהיו בחג הסוכס בשנים הראשונות, הייתה התוועדויות המיוחדות שהיו בסוכה, ובייחוד ההתוועדות שהייתה בחול המועד סוכס, הנהגה שהייתה במשך השנים הראשונות, והתחדשה למשך שנה אחת, בתוף שלמד זין. נבקש מהרב קפלן שיספר לנו על ההתוועדויות המיוחדות הללו, אחר מכן, הרב גרונר יוסיף משלו. אולי ההפך, הרב גרונר יספר על התוועדויות, אני יוסיף אחר כך. תפריד נראה את הצעה, תריד תואב יסלם. בדרך כלל ההתוועדויות בסוכה זה היה משהו מיוחד, בגלל שהיה מאוד קשה לשמוע את הקול של הרבי, שלא היה אותו הגג כמו שהיה ב-770, והיה צפיפות ודחיפות, והרבי התבטא כמה פעמים מדוע זה מצב כזו, אבל אני זוכר שהיה לנו מקומות קבועים בתוך הסוכה בעת ההתוועדויות האלו. ובכלל, בסוכות היה ממש התרוממות. אני זוכר ההתוועדות שהיה אז יצא ראש השנה וסוכות ביום חמישי, יום שישי ויום שבת. אני חושב שזה בתשכ"ח. ובמוצאי ליל שני, זה ליל שבת, היה התוועדות, והרבי אמר שיש לנו כאלו שחושבים שצריכים להיות כמו שהיה בדורות הראשונים, מדוע אין ההתעררות היום, ורקדו וסמכו בחוד שמחודי. ואחר כך בשבת, גם כן היה אמור להיות התוועדות עם קשל ברוכה. ומדוע זה היה, אני לא יודע, אבל ירד גשם, גשם חזק. ועם כל זה, אתם צריכים להבין שאז לא היה כמו, רצפה כמו היום של בטון בתוך הסוכה. זה היה בוץ, היו שמים אבנים, אבל זה לא הספיק. לרבי עשו מקרשים שביל איך שהרבי יכול להיכנס לתוך הסוכה להתוועדות. ואני זוכר שרבי נכנס לסוכה עם המעיל שלו על הכתפיו ככה, ודיבר ונאם השיחות. בין השיחות הוא שמח מאוד מאוד, גם כן פנה לאלו שההורים שהאבא שלהם לא הופיע בהתוועדות ושאל איפה הם? ומנעו שהם פוחדים מהצטננות, אז הרבי אמר שהם צריכים לבוא, לא יזיק להם בכלל. גם היו אלו שהרבי אמר להם להגיד לחיים על כוס מלא, והיה להם אולקוס, ואמרו שפוחדים, אז הרבי אמר, זה על אחריותי. ואלו ששתו ואמרו לחיים, מאז נעלם להם כל המחלה. היה ממש מופתים גלויים. ואחר כך הרבי רמז, שישירו את הניגן לפני המאמר, ולפני המאמר הוא לקח את המעיל שלו ושם את זה על הכיסא, ומאז לא לבש את המעיל. גם כן שרו אז שיר של שמחה, והרבי עמד, נעמד במקומו ורקד. אני זוכר שהמים פשוט, זה היה כל כך הרבה מים על הידיים של הרבי, ואפילו בקשל ברוכו, כשהרבי חילק את הקשל ברוכו, היה מים יחד עם היין, אבל הגענו הביתה, היינו רטובים. מה שאני זוכר מזה, שבכלל כשהיינו בדלת אמא של הרבי, הגשמיוס פשוט לא תפס מקום. לא חשבתם על שום דבר. לדאבוננו, היה האסון בעת ההתוועדות של חג הסוכות תופשין למד, אני זוכר את זה, זה היה באמצע שיחה, והרבי דיבר שיחה בניגלה, ואמר שהוא רוצה שהקהל יתעוררו, ואז שלכן ישירו ניגון שמחה, והתחילו לנגן ניגון שמחה, והיה פירמידה אחת שהנגנים בנו באות השנה, והבטיחו שזה ממש חזק, אבל לא ידעו מה זה 770, ובאמצע הניגון הכל קרס, והיו לפחות שני אנשים שנפצעו מזה, הרב מרלו, שלאחר מכן הוא היה אחד מהרבנים, וגם כן השוור של הרב קפלון, הרב אברום הכט, והיה ניסי ניסים שהרבי פשוט נתן להם שפע ברכות ויצאו מזה.
בשנה שלאחרי כן, בגלל שהיה המצב עם האום, שהיה שנה ה-25 של האום, ההתייסדות של האום, אז הרבי ארגן אום שלו בתוך 770. זה סיפור ארוך, ואז היה התוועדות בליל החיים. בתוך שלמד בייז הגיעו הרבה יהודים מרוסיה, וביקשו והפצירו מהרבי שיתוועד בחג הסוכות, אז הרבי אמר, איך נשת אינגוויין צועה טרוקן אף הברנגן. אני לא רגיל להתוועדות יבש. מדוע רצו את זה? בגלל שידעו שההתוועדויות בסוכה זה היה, הם היו התוועדויות יוצא מן הכלל. רואים את זה מהשיחות. כשהיה ההתוועדות בכל המועד, לכבוד שמחות בית השבעה, אז היה רמקול, יכולים לשמוע את זה, ולא צריכים לעמוד בצפיפות כמו בחג. אבל בחג זה היה צפיפות, אם נכנסת לא היית יכול לצאת. אז אני אספר לכם עוד סיפור על זה, שבתוך שלמד בייז, היו שני עניינים, שני דברים. דבר אחד, בשבס חלמד, סוכס, הרבי יודיע, שירד לפני התפילה בשעה 9, ויגיד מה אמר במקום הפברנגן. אז כולם התקבצו, והרבי ירד ואמר מה אמר אז, וזה היה במקום ההתוועדות. לאחר כך, לאחרי החג, אבא שלי היה בחדר של הרבי, והרבי אמר לו, אני יודע שבכל שבת בראשית מתקיים התוועדות מלאב המלכה בבית של הסבא וסבתא שלי, רב מורדכי גרונר, לכבוד המעמד. היו אוספים את מימד, דמי מימד, וזה היה חזקה שזה היה במוצאי שבת בראשית. אז הרבי אמר שאני חושב שאני רוצה להתוועד, אבל אני לא רוצה שהם ירגישו נפגעים מזה שמתוועדים באותו לילה, אולי הם יכולים לדחות את זה למוצאי שבת פרשת נויח. אז אבא שלי יצא ונכנס לבית של הסבתא שלי, הסבא שלי כבר היה בעולם האמת. אז הסבתא מסתכל על אבא ומסתכלת על אבא ואומר, מה פתאום באמצע היום? אז הוא אומר, אני צריך קפה, אני צריך קפה. באמצע, כל השנים אתה עובד אצל הרבי, ואתה לא צריך קפה באמצע היום. פתאום היום אתה צריך קפה, תגיד לי מה הרבי רוצה. אז היא הבינה. אז הוא אמר שהרבי רוצה להתוועד, אבל לא רוצה שזה לפגוע בהתוועדות שלכם, במלכה של מימד. אז היא שחקה, אם הרבי רוצה, זה בכלל לא, זה זכות שלנו. אז כשחזר, הרבי שאל, נו, מה ענה האמא? אז אבא שלי אמר, מה האמא אמרה? אז הרבי אמר, אבל לא, דוס ניש גשטופ, דוס ניש מכריח גבן. היינו שלא עשית זה בדרך הכרח, בעל כורחה, לא. ואז היה התוועדות במוצאי שבת, ואתם, אם תשמעו להקלטה, תרגישו זה כמו התוועדות של חג, זה לא התוועדות כפי שרמקול. זה ממש היה באופי אחר לגמרי. אז זה מה שאני יכול לשתף איתכם אודות ההתוועדויות של חג סוכות. סתם להוסיף, כמובן שזה דבר שאני לא הייתי שם, גם הרבנים האלה לא היו, אבל ההתוועדויות של שמחת פסח שבע, הרבי התוועד בברלין ובפריז ובאטווצק. ההתוועדויות של שמחת פסח שבע הן התוועדויות ארוכות ומאוד מאוד, כמובן, I can't say if Fabrengen is interesting, but מאוד מיוחדים, מאוד מאוד מיוחדות, מיוחדים, how do you say it? ואומרים שזה פקודה, שזה משהו שהירוש על הפרידיק רבי, לרבי, להתוועד בשמחת פסח השבע, וגם להוסיף מהכיוון הזה, שגם הקופס, זה משהו שיש לנו עדויות מהרבי כילד אפילו, אני מדבר ילד ביקטרינוסלב, שהרבי רקד על השולחן בבית שלו בשמחת תורה, וגם יש עדויות מהבחורים באטווצק, שבאטווצק הרבי הסתובב בין כל החדרים ורקד והביא את כל הבחורים בשמחת תורה. עדיין לא הגענו באמת לקופס, אבל זה משהו שכמובן לא ידענו אז, או אני בטח לא ידעתי דברים כאלו אז, אבל היו יכולים להרגיש
בשמיני עצרת, ובטח בשמחת תורה, שזה יום מיוחד של הרבי, כולם ידעו. כמובן, כולנו יודעים אודות האושפיזים, ושמחת תורה הוא האושפיז של הרבי, אבל זה שהרבי רוקד ככה בשמחת תורה, זה גם משהו שבאמת מגיע מהאבא של הרבי רקד ככה, וגם עדויות אפילו מהילדות של הרבי, שהרבי שמחת תורה היה משהו מיוחד. רציתי להוסיף רק פרט אחד אודות ההתוודעויות בסוכות. היה עוד סיפור חריג, וזה היה בעת מלחמת יום הכיפורים בתשל"ד. אז בי' ג' תשרי הרבי התחיל את ההתוודעות ואמר שלחיילים איך יכולים להתוועד בזמן שיהודים נלחמים עם האויב שלהם. אבל מה, דווקא על ידי שמחה יכולים להמתיק את הדין. ורבי אז דיבר על זה שבבוב תשרי סיים את המסכת חלה, ששם כתוב שסוריה זה כמו פרווה ירושלים, מדוע אף אחד לא תפס מה זה. אבל ביום ראשון של חג הסוכות לאחרי מנחה, הרבי הסתובב לאגבי ואמר לו שיחרי שלאחרי מייריב יתקיים התוועדות. כולם ידעו שהרבי לא רצה להתוועד חוץ לסוכה וזה לא יהיה עם יין, אז לא הבינו מדוע הרבי, אבל חשבו, זה קשור למלחמה. וכשהרבי נכנס להתוועדות, הוא אמר שהסיבה להתוועדות זה בגלל משהו שמציין. שהוא חשב שלאחרי שדיבר בי' ג' תשרי, שדווקא על ידי שמחה ממתיקים את הדין, מדוע הוא ניגש לחלון באמצע היום של יום ראשון של חג הסוכות, ורואה בחורים ואברכים עומדים וסתם מדברים דברים בתהילים. לא מתוועדים ולא לומדים, לא עושים שמחה. אז לכן הוא מכריז עכשיו שזה יהיה חג הסוכות מולי פברנגנס, מולי התוועדויות, שכל החג צריכים להתוועד. ודווקא על ידי השמחה יפעילו את הניצחון. ואכן, מיד לאחרי ההתוועדות התחיל משמור כזה, פשוט 24 שעות של היום התקיים התוועדות בסוכה של 770, בחצר של 770. באיזה שעה שנכנסת, היה קבוצה שהתוועד, וממש זה היה בשמחה גדולה. ואך כך, מה שקרה בשמחות הרע זה משהו אחר, כשהרבי לימד את הניגון הדרס והמונה של, עם ההמנון של צרפת, אבל מה שלי אומר, זה היה גם כן חריג. אז מזה רואים את הכוח של ההתוועדות. אגב, זה לא קשור לחג הסוכות, אבל בתוף של למד ה', בערב ראש חודש אוב, הרבי התוועד, וזה לא היה פעם הראשון שהרבי התוועד בערב ראש חודש אוב, זה היה גם כן בתוף של למד ד', למעשה. הסיבה שאני מספר את זה, שהרבי שאל גם כן, איך יכול להיות שמתוועדים בתשעת הימים? אז הרבי אמר שזה הלך מפורשת. שאם מישהו שהמקצוע שלו, שהוא בעל כלי זמר, שהוא מנגן עם כלי זמר, אז אפילו בתשעת הימים מותר לו לשיר בכלי זמר, אם זה המקצוע שלו. מה אני יכול לעשות? המקצוע שלי זה פברנגנס. היינו שמה שבאמת היה, מה שכישר הרבי עם החסידים, זה היה ההתוועדויות. לכן, כשהתקיים ההתוועדויות בעת חג הסוכות, זה היה ממש קירוב הדעת בין החסידים לערבים והערבים להחסידים. וכשהחסרנו את זה, הרגשנו את זה, והרבי לא רצה. רב מנדל פוטפס היה אומר שהרבי לא היה מבטל. דרבי פלקט אופלינג, פעם היה הסיפור שהרבי רצה להגיד מיימר ביוד שבט, בשבת, בבוקר, ונכנס לחדרו וקרא לחודקו, רב חודקו, ואמר לו שעוד מעט יגיד מיימר בחדר שלו. זה היה בשנים ראשונות. אז בעזל היו באמצע קריאת התורה. מה אתם חושבים שעשו באמצע קריאת התורה? עזבו את התורות שם ונכנסו לחדר של הרבי. אז הרבי שאל, מה קרה עם התורות? אז לא ענו, אז אמר, נו, ובנובלינגן הפננדר שמור. נדחה את זה לזמן אחר. אז רמד פוטפס היה מתוועד בזה. הרבי לא ביטל, אופלינגן הפננדר צייט, אבל אצל הרבי לא ביטל. אז הרבי מצא דרך איך למלות את החסרונות בזה שלא יתוועד בחג הסוכות. אז אולי כדאי אכן שתסדרו משמרות של פברנגנס. נתחיל מעכשיו ועד אחרי שמחת תורה. סתם רעיון.
הרב דרש בכלל מכל האורחים שישמרו סדרי אורחים על קלפונים או בבוחרים סדרי הישיבה כל ימי החג, עד כדי כך שהאורחים שבאו יהיו צריכים ללמוד בבוקר, אחר הצהריים ובערב, ורשימה של כל אחד שהשתתף נכנס לרב באותו יום. תארו לעצמכם, מישהו לא יכול לפספס אף פעם בגלל שהרב יראה שהוא לא היה. הוא דרש את זה מכל בחור ומכל אברך. דורשים, אבל אני רוצה לספר לכם עוד דבר שלא קשור כל כך, אבל תבינו מה שהרב מתכוון מזה. אני זוכר שזה היה ל"ג בעומר תשכ"ז, היה יום ראשון. ובקיצר, אני הייתי אז הממונה על הבחורים ש... הקאונסלס, איך אומרים לזה קאונסלס? המדריכים. המדריכים. אז אחרי ההתוועדות, עלינו למעלה לחדר עזרת הנשים, כל הבחורים, ורצינו להסתדר מה עושים מחר, מי בא, מי הולך, למי, לאן וכו'. אז ישבו איזה 50-60 בחורים, ואני גרד, הייתי אז המדבר, ואני רואה מהצד רבי חודקוב עומד. פניתי אליו, רבי חודקוב רוצה לומר משהו? אז הוא אמר לי, אני מבקש רשות הדיבור, ירבט ירקי רעידנה מינות. הוא היה אידלמן, ג'גן אנדרש. אז הוא בא ואמר ככה, הרבי אמר שכל אחד ידע את הזכות הגדול שיש לו שהוא יצטרף לתהלוכה של ל"ג בעומר. אבל יחד עם זה, כל שהזכות גדולה יותר, האחריות גדולה יותר. אז תזכרו שיש להם זכות, אבל יחד עם זה אחריות. גוד שבס ויצא. יש לכם זכות גדולה, אבל האחריות היא גדולה. כל אחד צריך לדעת שהזמן הוא לא הזמן שלו, הזמן הוא זמן של הרבי. ולשמור על הזמן. היות והולכים עם השנים, אני רוצה לספר סיפור. פונטוף שין יוד. טוב, אני שמעתי את זה מבעל המעשה, זאת אומרת. רבי שפסח גולדמן, חסיד יסיס, אצל הזין גזונט, רצה בתוף שין יוד, הוא גר היה אז בברונזוויל, רצה לנסות אולי אפשר ללכת ל-770, אולי יזכה להציץ איך שהרבי יושב בסוכה, הרבי הקודם. ללכת לבד הוא לא רצה, אז הוא עבר דרך הבית של משפחת גרונר ושואל אם מישהו רוצה ללכת איתו ל-770, ודווקא רב מרדכי גרונר אמר, איך גייצם רם. הספק היה בכלל, הסוכה קטנה כל כך, שהרבי היה צריך לשבת קודם, משום שאי אפשר היה להיכנס לסוכה כל המניין. ממש קטנטונת. אז להיכנס לסוכה לא היה שייך אפילו. אבל לפחות להציץ. בקיצר, הולכים ביחד, נכנסים ל-770, וגם מוישה הצטרף גרדה. הולכים ל-770, ורואים שמתפלל בניין מנחה. זה היה בשבועות 2. מתפלל מנחה. או, בניין מתפלל, סימן שעדיין לא אכלו. טוב, נראה. המניין נגמר, ורואים איך שכולם עולים למעלה, והרמש... אתם יודעים למי אני אתכוון? הרמש לוקח מישהו ביד, איש יהודי גלוח, וסוחב אותו לעלות למעלה. האיש הזה היה לבאבצ'ר מרוסיה, הוא היה ספק רוחם, לא היה מדגדג במצוות, נגיד ככה.
כשהרבי הגיע, הוא אמר לפרידיקי רבי, לרבי הקודם, רבי, ארגידין פשט עם בלגולה, ברוסיה היה בלגולה שנקרא פשט. איך אומר השין, יש לי מכונה, אני פשט הבלגולה, מתי שהרבי יצטרך, אני בא. יהודי הזה היה מגיע איכשהו ל-770 מניו ג'רזי. על קפונים הרבי לוקח אותו ביד וסוחב אותו למעלה. אז, ושפסח גולדמן אמר לי, אני הסתכלתי על הרב גרונר והוא אמר, לא מריח גיים, בוא נעלה אנחנו גם. והלכו אחרי הרבי, הלכו אחרי הרמש. עלו למעלה, בכלל היו סוגרים את הדלת שאף אחד לא ייכנס. אבל הרמש שהיה, עלה האחרון, הוא השאיר את הדלת קצת פתוחה ולא סגר אותה. סימן, רמז, אנחנו ניכנס, תתגנבו אתם גם. אז נכנס הרב גרונה, ואחריו נכנס רבי שפינחס גולדמן, ואחרי זה רב מוישי גרונה, אבל הראשון. נכנסו וראו שהחדר של יד חדר היחידס הייתה פתוחה. אז נכנסו לשם וחיכו לראות מה יהיה. שומעים איך שעושים קידוש, שומעים איך שנוטלים ידיים, היה ספל גדול, היו נוטלים ידיים בחדר של הרבי הקודם. ואחרי זה רואים, לא, שומעים, שהדלת נפתחת קצת, מי עומד שם? הרמש, הוא נטל ידיים, והוא השאיר את הדלת פתוחה. זאת אומרת, תתגנבו. בקיצר, פתאום נכנסת הרבי צנחום מדינה, והיא אומרת, עצל חשי נגסט הוב מיר, נכנסה ויצאה וסגרה את הדלת מצד השני. אז הם לא יכולים לצאת כבר, הדלת סגורה מהצד השני, ואפשר לצאת רק דרך חדר היחיד של הרבי ששם נתנו ידיים. אז ידעו כבר שהיא סומכת על זה שהם יצאו ככה ויסתכלו בתוך הסוכה. נכנסו סוף סוף, הראשון ודאי שנכנס, שהיה הרב גרונר, והרבי הקודם מסתכל עליו ואמר, הרב גרונר מדפך לא זננות, להיכנס לסוכה היה אפשר ממש, אבל שם הוא, את הרנג ישתו בטביס עליה. והרבי אמר לו, דפן גמל לחיים, הסתכל על השולחן, אין יין על השולחן. דפגן לחיים, הרמש הביא בקבוק יין מתחת לשולחן, יין סגורה עם שקית של נייר, והוא שפך לו קצת יין ונתן לו ליד. ועוד הפעם, היין על הרצפה בתוך השקית. רב גרונה אמר לחיים, והרבי הקודם מסתכל, ראה עוד שניים. זוק לחיים, אז משה פסח גולדמן נכנס, אמר לחיים, ואחרי זה משה גרונר. והרבי עוד הפעם, הרבי הוא היה, ממש היה זה, ששפך להם לחיים, ושם את הבקבוק לידו. הפרידיק רבי התחיל לדבר קצת, ואמר, צריך להיות אחד שמוזג לכולם. הוא צריך לדעת שלכל אחד יגיע מה שהוא צריך ושלא ישפוך אפילו טיפה אחת. וככה הוא חייך לרבי, לרמש, וזהו. ירדו למטה, חשבו מה זה שהרבי החזיק את הבקבוק לידו, דווקא לידו, בגלל שהיהודי הזה לא היה שומר שבת. והרבי הקפיד שיהודי שלא שומר שבת לא יסתכל על היין אפילו. אז הוא החזיק את היין לידו והוא היה זה שנתן לכל אחד יין. ירדו למטה ומשה פסח גול מספר לי, אני שומע איך שהרמש אומר ליהודי הזה רב אברום, הוא אומר לו, הוט נשקים פריבו, no hard feelings באנגלית.
אז הוא אומר לו, מי זה נחסידים? בספרה פריבו. יפשטיית מי זה נחסידים. והוא לוקח אותו ביד, ולא נותן לו ללכת, לא מהר חזור הרבי אומר. וישבו, חזרו, הוא רצה ללכת נין, לא מבט מזנוח מייריב. והחזיק את היד שלו כל הזמן. והיהודי הזה היה צריך לחכות עד אחרי מייריב, ואז הרבי נתן לו רשות ללכת. זאת אומרת, הקירוב הדעת שהיה לרבי, לקרב יהודי, שאז עדיין לא היה שומר שבת, היה נפלא. אף אחד לא חלם על דבר כזה אז, בשנים האלו. א', בייז, היהודי הזה בא להתוודות של הרבי בתוף שיוד בייז, בשבת. והרבי אמר לו, רב אברום, ליק תווג דשליס לך אפנטיש. שים את המפתחות של המכונה על השולחן. וזוג מרצו, אדוס מר נשטפורנין כמשין שבס. פון היינטון וייטר השמר שבס. מהיום והולת השמר שבס. הוציא את המפתחות מהכיס, שם על השולחן, ומהיום ההוא נהיה שומר שבת. קירוב וזרבו עוד גיטון פרקטה שאית מתאין וסמיר וייסן ורדוסיז. עוד רואים מזה את הזהירות של הרבי, אז אך וסיסי, הביזוראי דה הביזוראי פן אבי דזורי. זהירות, גם בפני הרבי הקודם. הבקבוק היה למטה לידו, ולא, הבקבוק לא יצא מתוך היד שלו. ביקשו ממני לספר סיפור, בילס תפשיד יוטס, בילס תפשיד, חלו בילס תפשיד יוטס, צילדה מייסטי צוונציק מול, לא חמול תפשיד יוטס. סיפור, ירצל מייס וסיבר גיוון עד הבאי, עוד הגשתן המתמיר, עוד הלבנדם. טוב שיוטס, הייתי פעם הראשונה בניגון שהרבי לימד. איזה ניגון הרבי לימד טוב שיוטס? שמיר. מישהו כן יודע. אז תארו לעצמכם, עדיין לא הייתי בר מצווה, והייתי ער כל היום שלפני זה, הלכנו לתהלוכה, רקדנו, באנו בחזרה, ישבנו על התוועדות עד 12, אחרי זה הקופס עד 3, 3:30, ב-5 באים חזרה לשמוע הניגון. אני בן 12 בסך הכל. כל הלילה, אז עמי סוזך, אין שלופן, לגן זך שלופן מות מנשי קנט, ללכת ממש לישון שהרבי מלמד ניגון. אפילו ילד ידע שאי אפשר ללכת לישון, נשכב עכשיו. אז נשתוק עם ברירה, מבלת אין שלופן, ככה נשכבים, אוקיי. השתלדלתי אבי, אני ער. הצפיפות הייתה, הצפיפות מי יודע מה. הרבי נכנס, אתם שמעתם את זה. בסוכה, באמצע הסוכה, עמד במה קטנה. הרבי עלה על הבמה והתחיל לספר את הסיפור של שמיר והתחיל לבכות עד שכל הגוף שלו רעד. אני ראיתי את זה. פושט גיטרייסל צח. ואחרי זה הוא גמר לספר את הסיפור התחיל ללמד את הניגון. זה ניגון קשה. אולי כמה ידוע אז, רבי יאיר לוטרק עשה גדרי נשגיבוס פונקט. ניגון קשה. טוב, אני הולך הביתה לישון. ב6:30, ב7, משהו כזה. אז אתם מבינים שב10 לא קמתי לשחרס, כן? בסביבות 1, אני הולך ל-770. גם לא שינה של 8 שעות. אני הולך ל-770 ואני פוגש עם רב מסממד, רב צנחנה. היא הכירה אותי ואני הייתי בבית כמה פעמים. אז אמרתי לה, גטיונטף, גטיונטף.
שאלה אותי, דו בסגיבן בניגן נחתן, היית, שמעת את הניגון? אני עונה, כן. יצא כנכם מצנזוגן, אה? אני גאה בזה. כן, הייתי בניגון. שאלה אותי, דו ויזדם ניגן? אתה יודע את הניגון? אמרתי, לא. אבל הרבי סיפור, סיפר סיפור על שמיל, והוא בכה הרבה. ככה אני אומר, הילד בן 12 אומר את זה לרבצן. היא שאלה אותי, דו גייסט יצט אישור? אתה הולך לבית כנסת? קום לא מגין עינינו. בוא נלך ביחד. הלכתי יחד איתה, עד 770, צריך להגיד נרוב גנף לרדת, לרדת למדרון הזה, עד לשלש. אני חשבתי שהיא תעלה למעלה למקום שאנשים עמדו. היא יורדת איתי. אני פתחתי את הדלתות של השלש. היא נכנסת ועומדת. היו באמצע הקופס. הרב היה על הבמה, והיה להם רקד, פשטי צח. אז חובה מסנוגרית אבדי פלייצה על הגב, ואמרתי לו, מסתכל, הרבנית עומדת. פתאום נהיה שביל מהדלת עד לרבא. והרבא מסתכל, פתאום שביל, הוא רואה את האמא שלו. אז באמצע שירה ככה, קטיונטף, קטיונטף, היא אמרה אליו, קטיונטף, ויצאה. אחרי זה שאלו אותי, ווסטוסטם את הרבצן, וזירה איקו בנשתו, ומה קרה כאן? סיפרתי להם מה שקרה, זה דוק תמה מאז דזון את גוונט. סיפור. סיפור נפלא. במשך השנים, הרב חידש עניין מיוחד שהיה קיים עוד קודם בעצם, עניין של שמחה בזה שואיבה, וטוב שימם א', הרב חידש את השיחות של שמחה בזה שואיבה. מבקש מהרב גרונר, שזו הייתה השנה האחרונה שלו ב-770, בחג הסוכס, לספר לנו על השיחה באותה השנה, אחר מכן ימשיכו בסדר. כן, זה היה הפתעה להכנית פילס מיידיב. אף אחד לא ציפה שיהיה פה איזו שיחה, הרבי בדרך כלל לא דיבר שיחה ככה בלחני מיידיב בחג. ופתאום הרבי הסתובב לקהל והתחיל לדבר שיחה. זה היה שיחה קצרה, אפילו החייזר אבריאל לא עמד בקירוב מקום. והרבי דיבר עוד הרבה אודות עניין של שמחת בית השואיבה ואיך שצריכים להביא את זה לרחוב, שאפילו אלו שאינם יהודים יכירו. הרבי הרבה פעמים היה אומר שדברים שקורים בבית כנסת זה לא עניין פרטי. הרבי היה אומר אפילו שבשבת שמוצאים יותר מספר תורה אחד, אם הגוי מסתכל דרך החלון, הוא רואה שיש משהו חריג, יש משהו לא רגיל. אז ככה הרבי רצה שיקחו את השמחה ברחוב, ואכן, אז התחילו עם הריקודים, עם המחולות, ברחוב קינגסטון. ואחר כך, בליל שני, היה יותר רשמי. ואחר כך התחיל סדר חדש, שהרבי היה אומר שיחה, בכל לילה של סוכות לכבוד שמחת בית השואיבה. מה שאני אומר זה, בשנים שלפני כן לא היינו רגילים לזה. זה או היה התוועדות, או היה כנס של ילדים, או כנס של משהו אחר. אני אגיד לכם עוד דבר, שבהתוועדויות שהיה בשמחת בית השואיבה בסוכה, אז היה סדר קצת נדיר לזמננו, שהרבי מבקש שידווחו לכל הקהל מה שקרה, כל הפעולות שהיה, והיו נציגים בכל המדינות שהיו מדברים. זה ממש היה להפליא לראות איך שהרבי יושב שם ושומע איך שכל אחד עומד, לא כל הקהל, רק הנציגים, זה, יכולים לשמוע את זה בהקלטות של ההתוודיות. והיה דוח מפורט, הרבי רצה שיפרטו את הכל מה שעברו. אז היו רגילים להתוודיות, אבל סתם שיחות לשמחת בית השואיבה, זה היה סדר חדש. ראינו שהרבי ממשיך משהו חדש. בכלל,
בשנת הקל היו דברים נפלאים. למשל, בטוב של המדלת, היו הרבה שנים שהיה בקשה מהגבאים והקהל לבנות במה בפינה איפה שהרבי עמד בתשרי, שכולם יכולים לראות. הרבי היה עומד על הצפה. אתם לא יכולים להבין את הדחיפות שהיו בסביבות של הרבי, בסליחות, בראש השנה, ביום כיפור, בעת נעילה. חוץ משמחת תורה, שאז בנו במה, והרבי עומד ככה במקום שכולם יכולים לראות אותו, אבל בתשרי לא היה ככה. ודווקא בתוף של המדלת, שנס הקל, הרבי נתן רשוס, וגם כן אמר איך שיבנו את הבימה, באיזה גובה, וראינו שזה עניין שהמלך דורש מהבימה. עוד היה דבר שהרב טוביה בלוי מירושלים היה ביחידוס שנה לפני כן, והרבי אמר שיש שקלוויטריה בהלכה על מי החיוב של הקל, אם החיוב זה למלך להקיל את העם, או זה החיוב על העם שהם צריכים להקיל את עצמם, להיקהל ולהיות אצל המלך. אבל בכדי לצאת ידי חוב ואלו שאומרים שהחיוב על המלך, אז הרבי רוצה שהוא יביא את כל המשפחה שלו, והרבי אמר שהוא ישלם עבור כל הכרטיסים. ראינו גילויים כאלו שהיו בחג הסוכות. אני אספר לכם עוד סיפור, זה היה שנה אחת, אני חושב שזה היה בתו של המדבע, אבל אני לא זוכר תאריך בדיוק. אני זוכר שנפתולי קראוס היה פה בעיתון מעריב, לקחתי אותו. אז כשהיה שולח דיווח מניו יורק, היה הולך לבית הדואר לשלוח את זה, זה לא כמו היום. והיה ממש גשם, ולא יכולים להתוועד, הם התוועדו בזל למעלה, וכל אחד שרצה להגיד לחיים היה קופץ דרך החלון, אוזלה היה הדלת שיש היום, והיו אומרים לחיים ונכנסים, אז כתבו לה הרבי, והרבי אמר שיש הירוע בעבדת השם, איך שצריכים להתמודד בזה. אבל בסוכות בכלל היה גילויים שלא ראינו בכל השנה, וזה היה אפילו בתור הכנה לשמיני עצרת, ועוד יותר לשמחת תורה, שאם יש זמן נדבר על זה, מה שהיה אצל הרבי, בשמיני עצרת ושמחת תורה, אין לתאר בכלל. הרבי יאיל היה אומר שהיה שני תקופות בשנה שהיו רואים את העצמיות של הרבי. זה היה בראש השנה, וזה היה באופי רציני. ואך כך היו רואים את העצמיות של הרבי בשמחה סטיילר. זה היה השפיזן של הרבי, כמובן ששמוטקין דיבר לפני כן. ראו את המאור פנים של הרבי והריקוד והריקודים וההתייחסות. אני זוכר כשרבי היה רוקד על הבימה של שמחה תורה, אז לפעמים היה מסתכל על הסכנים והיה עושה ככה, מדוע אתם ישנים, מדוע אתם לא קמים לרקוד. זה ממש היה משהו חריג. אבל בכלל זה היה מועדים לשמחה, ראינו את השמחה, בכלל היה התרוממות בכל ימי הסוכות אצל הרבי. אני רואה שכמה מהבחורים הם קצת אפשפילקס, רק רציתי להגיד שהמנה העיקרית עוד לפנינו, זה שמחסטיירה, הקופס, יש עוד שעה, לא? כן. משהו כזה, המנה העיקרית עוד מגיעה. מבחינתי, anyway. שמחסטיירה זה... נבקש מהרב שמוטקין באמת להתחיל לספר מהיום המיוחד שהיה בישי נרבה, ערב שמיני עצרת, ולאחר מכן להמשיך את הסדר הכללי שהיה בהקופס בשנים האחרונות. כן, אני התחלתי להגיע, אתם מבינים כמה צעיר אני, כן? אני התחלתי להגיע שהאבא שלי הביא אותי כבן שבע בתו שינמם בייס. ומאז כל שנה, כילד, אני בן שליח ממילווקי, וויסקונסין, ואולי בגלל זה הזיכרונות שלי מהקופס הם כל כך חזקים, כי לא הייתי פה כל השנה, אבל הקופס, ברוך השם, הייתי מאז שהייתי בן שבע, תו שינמם בייס, דרך תו שינון בייס, זה 11 שנה, זה בערך 30 פעמים הקופס. יש כל שנה הקופס 3 פעמים. אז ברוך השם, יש לי כמה זיכרונות או חוויות, זה לא זיכרונות, כל מה שמספרים פה זה לא זיכרונות, זה חוויות, זה דברים שקורים גם עכשיו, היום. אנחנו זכינו לראות אותם בגשמי, אבל כמובן זה גם היום. Anyway, איך שאני זוכר,
כילד is השיין רבה היה יום מאוד מאוד אונגצייגן. איך אומרים? רציני. רציני, מאוד מאוד רציני. ככה אני זוכר. הרב גרונר הוא בן של מסקיר, בטח הוא יודע קצת יותר מבפנים, אבל היה מאוד מאוד רציני איך שהיה נראה לי. אפילו כשרב... בהשיינס, בתפילה, בשחרס, איך שהרב עשה את כל הישיינס וסיבב את הבימה, כל העבודה של הישיינס היה מאוד מאוד רציני, מאוד. כמובן, כשהרב נכנס בשמיני עצרת לעקוב, זה היה משהו שונה לגמרי. קצת אודות הסדר הכללי, איך שהיה בעקופס, כן? זה מה ש... על קופונים בשנים שלי. לא הבנתי כשנכנסתי למה יש לך את התמונה הזאת, בארון קדש, מאגב לארון קדש, אבל סתם זה יעזור עם התיאורים. אז הרבה, שיין רבה אחרי הצהריים, היו מסדרים את בית הכנסת. כולם הוציאו את כולם בחוץ, סגרו הדלתות, והתחילו לסדר את החס. החס היה, בוא נגיד, זה המזרח ונט, כן? זה גם פה, זה מזרח. Yeah, it all works out. אז באמצע בית כנסת היה במה, בערך גבוה כזה, ומסביב הבימה, הבמה הזה היה, היו שולחנות של מתכות, מתכת. כן, זה היה נקרא חס. והיה כבש, שביל. שביל. How do you say? A ramp. A ramp. כבש. אה? שביל עם ramp. אבל איך אומרים? נו? כבש. כבש. אוקיי, בסדר. כמו בית המקדש היה כבש, אני לא יודע. אבל היה פשוט כבש, כבש מהרצפה לאחס. והיו פשוט עם, נו, chains. They're good. היו אוחזים את השולחנות האלו. כשנכנסים, כמובן בין הבחורים היו כל הזמן פלפולים. איפה יותר טוב להיות? אצל הרבה, כשהרבה במקום שלו, ששם הרבה עומד רוב הקופס במזרח ונט, ושם הרבה אומר אתה רייסו, וכל הניגונים שבין אתה רייסו אחד לשני, והרבה מהקטעים, מהדברים ה... מעניינים, הרב מדבר עם אנשים, גילויים מאוד מעניינים היו במזרח, אבל בתוך החס זה איפה שהקופס של הרב, הקופס של הרב הם הראשון והאחרון, הראשון והשביעי. אבל לכולם היה כזה מתח, יש מקום, אין מקום, ידחפו, לא ידחפו, בטח ילד שמגיע מחוץ לעיר, זה בטח היה משהו מאוד מפחיד. אם נראה איפה נעמוד, איפה... בגלל שבשתף שממלף הרבי התחיל עם ציווס השם, אז מאז שהגעתי בתף שממבייס, היה מקום מיוחד לילדים. ממש, ממש ליד הרבי. הרבי שם, אצל הבימה שלו, לפני אורן קדש, פה. אולי היה קצת מקום להכניס ולהוציא הספרי תורה, ובנג'י סטאק, אם אני זוכר, היה מסדר את זה, וכל הילדים היו על שולחנות, ממש ליד הרבה. והרבה עודד אותנו הרבה. נתן לנו פשוט כל ילד, כאילו רקד עם, כל, עם, עם, עם הילדים במיוחד. הסתכל עלינו הרבה, יותר אפילו מבחורים. Is I don't know if I should stop or keep going through the Seder, what it was of your... Anyway, Rabbi Groner, you want to add anything? I'll keep going. Ato Reso and how it... לא היה במה בתוך החטא, היה רק החטא. בכלל, כשהרבי היה נכנס בשמיני עצרת, זה מה שהוא אומר, זה ממש 100% נכון. הרבי היה מאוד רציני בישן רבו, אבל בליל שמיני עצרת, כשהרבי נכנס, אז אפילו למיילי, והרבי נכנס, היום מתחילים את השיר, אז הרבי ממש, ממש היה רוקד עם כל הקהל. פעם אחת, כשעשו את השביל הזה, היה שביל איפה לצאת מ-770,
והיה שביל איך להיכנס לתוך החטא. ופעם אחת לאחרי תפילת ערבית, במקום לקחת את השביל לצאת מ-770, היינו מהעולם למטה, הרבי לקח את השביל בתוך החטא, וכשהגיע החטא הוא חייך, וקפץ על החטא, ודלג על זה, והמשיך ככה, כמו ממש דאגנו, מה יהיה פה? זה היה ממש שמחה פרץ גדר בכל הגדרים. זה אי אפשר לצייר בגלל הדחיפות, אז אתם צריכים להבין, אלו שעמדו על יד הבימה של הרבי, איפה שהרבי עמד בעת התורס או בעת הקפות, לא היו יכולים לרוץ משם לאחת. זה לא היה אפשר, זה לא היה במציאות, בגלל שהיה ממש עמוס, זה היה ממש מלא. אז היו צריכים לבחור מה עדיף לך, לראות את הרבי על הבימה טוב, או לראות את הרבי בריקודים בתוך החטא. היו כאלו שזכו להיות בשני המקומות, אבל זה המזכירות, הסדרנים, אבל חוץ מזה זה לא היה ככה. אז זה היה מאוד מאוד קשה, אבל כשאנו עמדנו מתחת לבימה של הרבי, ראינו איך שהרבי רוקד, פשוט הרגליים של הרבי היה עופים בתוך האוויר, ככה היה רוקד, ממש בשמחה גדולה מאוד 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 מאוד. הרבי היה עושה כל כך חזק, לא היה לנו אפילו הכוח להתמודד בזה, אבל זה היה ממש שמחה. אני אפילו לא מדבר על תשמח, אני מדבר על כל הקפות, כל שמחת תורה שהיה ככה. ואחר כך כשהרבי היה יורד עם התורה שלו בתוך החס, היה עם חיוך, ואלו שדחפו על יד השולחנות רצו לנשוק את הספר תורה, והרבה הרבה אנשים קיבלו ברכות ונבשו, היו ישועות גדולות לילדים ועוד דברים, זה היה עת רצון ממש, עת רצון גדול. וברכו את הרבה. הרבה ברכו את הרבי. ברכו את הרבי. רבי זוזיין גזונט וכולו. אבל אתם צריכים להבין שזה ממש היה אווירה. וכשהרבי היה רוקד, עד הזמן היה רוקד עם רשג. וזה היה לפי הכוח של הרשג. לאחרי שרשג לא היה שם, אז הריקוד היה הרבה הרבה יותר ארוך. אבל אני אגיד לכם שדווקא בשנה אחת, אז זה היה לתועלת, וזה היה בשנת תשל"ח, בשמיני עצרת, כשהיה אירוע עם הלב של הרבי, אז כולנו יצאנו החוצה ונשארו רק 300 איש. אז כשהתחיל הריקוד, אז רשג כמעט התעלף, אמר, אני לא הולכם להמשיך, בגלל שפחדו. אבל בכלל, הריקודים האלו, הרבי הולך עם הספרותרה, הוא מסתכל על כל צד, בגלל שכל צד זה היה הכיוון איפה שהרבי נתן את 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 האינטרס שלו, השמחה שלו. זה ממש היה לא להאמין מה שהיה בשמחת תורה. אני רוצה לספר עוד דבר לפני הקפות. בדרך כלל בליל שמחת תורה, בעת ההתוועדות, היה זמן של לימוד זכות על יהודים. הרבי היה מסביר את כל הפסוקים של עטה הרייסה לפי חסידות בעומק ממש, אבל גם כן היה מספר סיפור ללימוד זכות. אז בתשכ"ט אני זוכר שדיבר אז עוד את הבחור מרוסיה ששלח את המכתב, וכמה קשה זה לשלוח המכתב מהוסם להוכו, ולא ביקש ברכה על פרנסה, או לא ביקש ברכה על שידוך, אלא מה, מדוע שמתחיל להתפלל 18, נופלים לו מחשבות זורות, והרבי בכה בכה מאוד. בשנה שלאחרי זה, בתשל"ד, היה עוד סיפור. בעל המנגן, רבי יעל היה מתחיל את הניגונים שהרבי היה אומר לו, לאחרי שרב שמול זלמנוב עלה ארצה, אז הרבי היה פונה לרבי יעל. אבל זה שהיה מתחיל הניגונים בעת ההתוודות היה רבי אשקה גנסבורג. ובעוד השנה, בתחילת חג הסוכות, נפטרה רעייתו של רבי אשקה. והיה לי חבר בכיתה שלי, ישעיה גנסבורג, עליו השלום, אז לקחנו את זה מאוד ללב. ומה שקרה, שבכל שנה אשקה היה הולך לבית כנסת, לאיזה בית כנסת בפלטבוש, והיה משמח שם. באותה שנה הוא גם כן הלך עם הילדים שלו לשמח את הקהל, מה זה? וכשהוא לקח קצת משקה, וכשהגיע חזרה ל-770, הרבי היה פונה לחודקוב או לאבא שלי, שואל אם חזרו מהתהלוכה.
וכשאשקה חזר, הרבי סיים את השיחה, והוא התחיל את השיר הרוסי, איבד ימי נבוטוני. איי, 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 איי. הרבי לא הסתכל עליו, אבל ראינו אצל הרבי את הרצינות, איך שהוא לקח ועיכל את השיר, והידק את האבנט שלו, וקפץ, ממש קפץ, מהכיסא שלו, והתחיל לרקוד בשמחה ממש, זה לימוד זכוס, יש פה איש אלמן שנאבד לו עכשיו אשתו, אבל עם כל זה, זה ציווי של הקדוש ברוך הוא לשמוח עם התורה ומשמח את הקהל, והרבי לקח את זה, הוא ממש רקד עם זה, ראינו את זה שבכל ליל שמחה סטיידה, היה דיבורים נפלאים על, על לימוד זכוס על עם יהודי, ובזה היו הולכים להקפות, והיה שינוי בין שמיני עצרת לשמחה סטיידה, וכמה שהיה שמח בשמיני עצרת, בשמחה סטיידה זה היה מעל ומעבר לזה. זה מה שרציתי. אולי שווה להגיד פשוט את הסדר של ה... אני זוכר כשאני הגעתי כילד בשנים הראשונים שהייתי פה, אף אחד, בימים ההם, אף אחד לא הסביר, לא אף אחד, אבל רוב ה... איך אומרים, ההורים לא הסבירו יותר מדי לילדים שלהם, בכלל. לא כיום שכולם מסבירים את הכל. לקח לי כמה שנים ועד שהבנתי את הסדר, מה שקורה זה היה מרגישים, הרגשתי שזה כאוס. אחר כך הבנתי שיש פה סדר, יש זה וזה. הרבה פעמים אני רואה ששומעים את הסיפורים של הקופס, זה המקום הזה, המקום הזה, אז אולי כדאי פשוט להגיד את הסדר, ואחר כך כשיש מסגרת כל הסיפורים וכל הנכנסים לתוך זה. צריכים לדבר על התארי, מה החילו בין ליל הראשון לליל השני. Oh, there you go. So, בכלל, הרבי היה מגיע למאיריב. עד מאיריב היה מסתם לפחות שעתיים שכולם עומדים על המקומות שלהם ומחכים, אולי רבים קצת, רחמנו לצלן, אבל כשהרבי נכנס למאיריב, כמו שרב גרונר אמר, היה הרבה פעמים, חשוב לדעת שכל לא היה בדיוק אותו דבר כל שנה, היו הרבה שנים והרבה מאורות, אבל אני מדבר בכללות, והרבנים החשובים, you guys are invited to correct or add or whatever. כשהרבי נכנס, הסתובב, ומיד רקד, היה אוהב ושמחת, או רוב הפעמים היה הקופס ניגן, כששומעים את הניגון הזה, הרבי נכנס עוד מעט, והקופס מתחיל, הניגון הזה, אין ספק שהניגון הזה, אצל הרב קפלן והרב גרונר, זה סיגית הטרסל, זה היה למיירב, מיד למיירב. ואחרי 18, הרבי יצא, היו אנשים שהלכו הביתה לקידוש, היו כאלו שנשארו על מקומם, או לקחו, איך אומרים, תורים, אחד שומר את המקום, אחד יוצא, אבל חוזרים מיד, והיה מסתם אחרי שעה וחצי, משהו כזה, הרבי חזר לקופס. בדרך כלל, מיירב היה בשעה 7, והקופס היה מתחיל בשעה 9 בשמיני עצרת. ואותו דבר בליל שמחה סטיידה, ההתוודות היה מתחיל בשעה 9. או, ההתוודות בתשע. ליל שמחה סטיידה? ליל שמחה סטיידה, 8:30 עד 12. אני זוכר שהיה גם כן 9. על זה אמרו רזל שהיו שנים והיו שנים, יכול מאוד להיות שהשתנה. על קופונים, כשרבי נכנס, היו, איך אומרים? They would announce, היו, goodness, my Hebrew is gone tonight. היו מכריזים את הפסוקים של התורה. היו קונים את הפסוקים של התורה, כן? ומכבדים. בשמיני עצרת היו מכבדים, לא היו מוכרים. אוקיי. היו מכבדים. והיו מכבדים את הרבי עם פסוק ראשון, פסוק אחרון, ואחר כך היו מכבדים אורחים ועוד אלו, הרש"ג היה אומר, הפסוק השני ועוד ועוד פסוקים. בליל שמחה סטיידה כל ההכנסה היה לישיבה טמחי תמימים, וביום שמחה סטיידה זה היה למרכז לעניין החינוך. אוקיי.
אז איזה ממחבד, אחרי קדושה, סדנינו מרינו ורבינו מתן פסוק, אתו ריסו, וכל האתו ריסו הראשון הרב היה אומר פסוק בפסוק. סתם משהו שבשבילי זה היה מאוד, איך אומרים, אני זוכר שהרב היה צועק ממש על, on the top of his lungs. כשעמדו מאחורי הרב, הרב עומד שם לפני הקיר במזרח, ויש, זה לא כמו תקיעס, כמו שהרב גרונר אמר, היו פעמיים בשנה שהיו השיא, איך אומרים. תקיעס היה one mood, והקופס היו פרילך, וכולם, היה רעש ב-770, אפילו כשרבי אמר, ויותר ויותר במהלך השנים. אני זוכר, פשוט ראו את הגב של הרבי, איך שהרבי צועק. כל שנה כשאני זוכר, מתוועד, משחזר לבחורים, אני מתחיל להיות לי ספק אם אני זוכר נכון. אז ברוך השם, לפני שנתיים יצא הקלטת משמחה סתירה. ברוך השם. באיזה שנה זה היה? אני חושב ממה אלף, לא? מיום תמשני של גוליאס, כמובן מאחד מאנשי ה... נו, מהישראלים. הצוות של השגרירות. הצוות של השגרירות, ושומעים איך שהרבא פשוט צועק, אתו ריס הלודס, כי השם... No, Rabbi Kaplan remembers different. I'm telling you what I remember. אתו ריס הלודס, כי השם הוא הליקים, אין עד מלבדי. יש עוד הקלטה. גנינג סטנדרס? No, the beginning part I remember differently, but there's a tape. It's not a problem. We could play the tape. Yes, right. And then you kacha pasuk pasuk. Hey, say nifle v'kol 770 chozer ze kmo like thunder. Kola. אני רוצה רק להוסיף שהחילוק בין ליל שמיני עצרת לליל שמחה סתירה שבגלל שבליל שמיני עצרת היה כיבודים, היו צריכים לכבד את האורחים. בליל שמחה סתירה, בגלל שהיו אלו בלבטים שקנו בסכומים גדולים, היה להם זכות לכבד מי שהם רוצים, לכן כיבדו את הרבי עם הרבה יותר פסוקים בליל שמחה סתירה. זה דרך אגב. רק נקודה אחת. בעת ש... מכרו או כיבדו או רקדו, ראינו את הרבי בחיור גדול על הפנים, אובגילקט, איך אומרים אובגילקט בעברית? בשמחה גדולה. בשמחה גדולה. אבל מתי שהוא אמר את הפסוקים, בין רגע, הוא עמד ישר וצעק את הפסוקים, אבל ארנסט הייט, ברצינות גדולה, לפני רגע ואחרי רגע זה היה אחרת. הבית שאמר את הפסוקים, הוא נעמד ככה ישר, ואמר את הפסוקים. אני רוצה להוסיף שגם כן בין הפסוקים, אמרתי בכתוב של חב דלת, קפצתי וירדתי ועמדתי בין אבא שלי להרבה, וראיתי איך שהרבה מנגב את העיניים שלו, היה ממש ברצינות עד שיסתובב, זה היה עם חיוך, זה בדיוק כמו שרבי קפלן אומר. זה פחות חמש שנים האחרונים, עמדתי ביחד עם התאום של הרב גרונר, ממש כמה, שתי מטר מהרבא, ממש מאחורי הרבא, וזה משהו שרציתי להגיד, מה שאמרתם, גם כשהרבא עודד את הניגונים, הרבה פעמים ראיתי איך שהרבא, גם אז, הרבא היה בוכה. טענו שהיה, גם כשאנחנו אוחזים פה בסדר בין אתו ריס האחד לשני, הרבא היה מתחיל ניגון, לפעמים לא הרבא היה מתחיל, אבל מסתובב, יכול להיות אחד מהרבה ניגונים, אללה, סלה, הוך, הוך, או משהו, היו כמה ניגונים ש... בדרך כלל הרבי התחיל, או היה סדר שמישהו אחר התחיל, אבל אז כשהרבי עמד שם, וזה אותו ציור גם בקופס החמש הקפות האמצעיות, כשהרבי עודד את הקופס ואת הניגונים,
אני ראיתי הרבה פעמים שרבי, אפילו בתוך שהוא מעודד ומוחה כפיים, עם יד אחד, עם שתי ידיים, היו קטעים מופלאים, נפלאים מאוד. אבל הרבה פעמים הרבי גם בכה באותו זמן, והרבה פעמים העיניים שלו היו סגורים. סגורות? סגורות. ודהיינו שראו את השמחה, ראו איך שהרבי מעודד אותנו ומעודד... אבל באותו רגע הרב רואים שמשהו קורה פה שזה שמימי, שזה... וראו איך שרב בוכה הרבה פעמים. אבל אני רוצה להגיד שגם עם זה ההתייחסות של הרבי לקהל בעצם חתורה היוצא מן הכלל. אצלי קרה משהו בתוף שינון בייז, עמדתי במקום חדש בגלל שהייתי בשליחות, יצאתי בשליחות, אמרו לי, המקום קבוע שלך זה לא, זה נאבד. אז האח שלי אהרון סידר לי מקום, ממש היה קרוב לרבי, ופתאום בעת ההקפות, הרבי פונה לאבא שלי, הוא פונה אליי עם האצבע ואומר לו, דח צריך מיר סדיין על הקורב, זו לא זוגן לחיים. נדמה לי שזה קרוב שלך. נדמה לי שזה, בחיוך, נדמה לי שזה קרוב שלך, שתראה שיגיד לחיים. ואז ניגשתי לרבי ובירכתי את הרבי, כפי שהרב שמוטקין אמר, שזה היה סדר לברך את הרבי. וכשהרבי ענה אמן, אבל כשאמרתי שהרבי יביא אותו, זולון ספירינס ודגאולה שלמה, הוא הגביא את עצמו וצעק בקול גדול, כשכולם שמעו, אמן, אמן. אז ראינו שזה נוגע לו אצלו, אבל ראינו שהיה קירובים בעת שמחת תורה לכל... הקהל באופן מיוחד, אבל זה היה בין, בניגונים בין האתרסס ובעיקר בעת ההקפות. הרבי פעם היה פונה למישהו ואומר לו שהוא צריך להצטרף להקפות. פעם אחת כשהגעתי משליחות וכיבדו כל מנהלי בתי חב"ד, ואני לא רציתי, היה לי מקום טוב, פתאום אבא שלי אומר לי, והרבי מסתכל, לך. אבל זה היה מזל שלי, אז כבר נעמדתי את עצמי, איפה שהרבי היה רוקד, לפחות זכיתי לראות את הקפה השביעית. אם אפשר לתאר במיוחד את הקופס של תוף שממחס, שהרבי רקד לבד. מי תוף שממחס? אחרי שלושה פעמים של אתרסו, ויזרחה, אני לא יודע איזה שנה התחילה, אבל הרבה אמר שלושה פעמים הפסק ויזרחה. דרך כלל הרבה היה אומר את זה בכל יום שמחת תורה, זה החידוש היה זה שזה היה גם כבלים שמחת תורה. בדרך כלל הרבה היה תמיד אומר ויזרחה ביום שמחת תורה. כן, זה היה משנה סתיו שחוב. כן, אבל זה מה שאומר שגם בליל שמחת תורה בהקופס, זה היה חידוש. זה היה חריג. ואחר כך מתחיל הקופס עצמם. והיו הקופה הראשונה והשביעי הם של הרבה. מוצאים כל הספרי תורה, מביאים אותם לאחס, ומישהו מביא את הספרי תורה של הרבה לרבה. אוקיי? ואיך שרבא אחז את הספר תורה, זה עצמו היה מאוד מאוד מעניין. עוד פעם, מהשנים שלי. הרבה פעמים, הרבא אחז את הספר תורה על הקלף, עם יד אחד. בטח בעת ש... מתחת למעיל. מתחת למעיל. הכניס את ידו מתחת למעיל של הספר תורה. של הספר תורה עם יד אחד. ובתו שממחס, דווקא מתו שממחס, אז... כששמעו שהרש"ג לא יוכל להיות שהוא יוצא בסוף מיירב, לא מרגיש כל כך טוב, בטח כולם יכלו לו רפואה שלמה וכולו, אבל היה מאוד מעניין, אוקיי, מה יקרה פה? הרבי בעצמו, אם הרבי ירקוד עם דוקטור וייס, הרבי בעצמו, לא ידעו בדיוק מה יקרה, אבל חיכו למשהו, כי זה שהרבי, כי ראו כל השנים, כשהרבי רוקד, הוא יכול לרקוד פשוט אינסוף, בלי הגבלס, אבל פשוט היה לו, איך אומרים, דרך ארץ, או פשוט אנושיות כלפי השווגר שלו, אז הוא רקד איתו, אבל ידעו ש...
שמסתם יהיה פה משהו מאוד מיוחד. ואכן באותו שנה, מאז טוב שממחס, הרבי רקד בעצמו, וזה היה משהו לגמרי on a different level. והרבי עומד בעצמו באמצע החס, מסבב את הבימה, היה בימה על החס, כן? הרבי מסבב את זה. בתוך החס, והרבי התחיל לרקוד. היינו, כמה פעמים היה אז גם התחיל יותר ויותר הניגון של האבא של הרבי. היינו, מהקופס ניגון השתנה יותר ויותר שהרבי התחיל את הניגון של האבא שלו. No, but I'm saying even the Rebbe's father's name. Chiluk hayash, Rabbi, he gbi at the Sefer Torah, the come, explain the Tzmua. Yeah, so that's what, okay, but Kitzur, Rebbe, he tchil ba'atzmo im ha-Sefer Torah, is, tidamyu la'atzmechem, Rebbe be'emtza, kol 770, hu kemo stadion, ken, kach omrim? Pyramidot. Ve'arebbe be'emtza, ve'kol ha-bachurim misviv. והרבא אומרת באמצע, מסתכל, דיינו מתעמול, הרבא מסתכל ישר על כולם. כל הזמן בעקופס, הרבא הסתכל על העולם. אבל ככה, הרבא פשוט עומד באמצע עם הספר תורה, ומסתכל, ועושה סיבוב כזה. כל, עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, איי, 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 והרבא, כמו שאמרתי, יד אחד על ה... אני אסור לנגן לפני הרב קפלן, כי הוא בעל מנגן מאוד, אבל הקופס ניגן. או הניגן, the Rebbe's father's ניגן וכולו. וראו, והרבא היו כאלה שעמדו עם שעונים, כי אני קורא ביומנים כמה זמן היה, 20 דקות, 25 דקות לפעמים. הקופס של הרבא, שהרבא עומד ורוקד כמו שאני לא יכולתי לרקוד אז כבחור, והרבא עומד ורוקד 20 דקות או 25 דקות, פשוט רוקד מעל, קופץ מעל הרצפה, ביחד עם הספר תורה, ואיפה שהרבא, where the Rebbe is facing, איפה שהפנים של הרבא, איפה שהרבא, בכיוון, מסתכל, כל הבחורים שם קופצים וצועקים ורוקדים 30 שניות, 60 שניות אולי, ואחרי שהרבא מסתובב קצת יותר, קצת כבר אי אפשר. הרבא עומד ורוקד, ממש לפעמים 20 דקות ככה, ורואים איפה, אפילו אם עומדים במקום שאי אפשר לראות את הרבא באמצע החס, אצלי היו פעמים ככה, לפעמים ככה, לפעמים יכולתי לראות שני המקומות, אבל יכולים לראות איפה שהרב מסתכל, כי כשמסתכלים למעלה רואים מי קופץ, איפה קופצים, היה כזה חתיכה ש... היינו, לאיזה כיוון הרב פונה? לאיזה כיוון הרב פונה? אם אפשר בבקשה, שהרב קפלן יתאר את הפברנגנס של אלי שמחה סטיירה, שהיו לפני, שהיו נמצאים בתהלוכה. לפני כן, אתם צריכים להבין, אומרים שהכוחות של הרבי הם למעלה מכוח אנושי. זה לא מילה. להיות ער ולהתוועד שעות ושעות, ליהודי בן 90 שנה לרקוד 20 דקה על הרגליים, לקפוץ ככה, זה לא שייך, זה לא מין אנושי בכלל. זה לא שייך להבין את זה. אני לא בן 90. קשה לי לקפוץ פעמיים. בן שלי לא. לקפוץ ככה 20 דקות. וזה בעת הריקודים. ומה אחר כך בעת ההתוועדות? אולי כמה שעות יש שינה ואחרי זה? התוועדות של שעות ושעות ולדבר שיחות כל כך עמוקות. איך זה בכלל בגדר אנושי בכלל? זה נשתינה בגדר בכלל. זה שטוב בספר שטיינדו. השאלה היא איך אנחנו היינו יכולים להחזיק מעמד עם דבר כזה. אבל דרבס קייך זה כבר למעלה בגדר אנושי גנצן. לא צריכים להבין את זה. ההתוועדות של שמיני עצרת בכלל, בשנים הראשונות, היו כמעט כולנו היינו יוצאים לבתי הכנסת.
הרב היה נכנס, מתחיל ההתוועדות עם כמה זקנים וכמה אלה, היו מתביישים להראות את הפנים לרב. אתה לא הלכת לתהלוך, איך זה? בערך בסביבות 9:30 היו מגיעים קצת. הרב היה שואל את כל הזמן, שיקום מפון דורטן, יקום מפון מי שבאו מכאן, באו משם. אם אתה זוכר, לייבל סטריצקי היה הולך הכי רחוק, הוא היה מגיע ב-11:30, והרב היה רואה אותו, הוא ידע שכולם חזרו כבר. אז השיחות הרב חזר על נקודות של השיחות כמה פעמים, שאלה שלא היו יקלטו, ישמעו, ורוב השיחות היו על אטוריסו. מסבר גוון אטוריסו וכולי. שמחסטייר היה משהו אחר לגמרי, למרות שגם כן הלכו, אבל נשאר כבר קהל יותר גדול, והרבי נכנס אחרי זה, זה היה קצת יותר, חצי שעה יותר, או מאוחר, משהו כזה. וכל הזמן לימוד סניגוריה על עם ישראל. אני זוכר, אמר לי יהודי אחד, לא חבדניק, הוא הגיע עם השטריימל שלו, והוא אומר, סיזיץ לייב יצחק בדיצ'ב, אדו. יושב כאן רבי לוי יצחק בדיצ'ב, ולומד סניגוריה על עם ישראל. הוא היה, יצא מהכלים. דבר כזה, פבוס וייס נשדבל דפן, למה כל העולם לא יודעים את זה? התוועדות מסוג אחר, והשמחה יצאה מכל גדר, עד 12. אז זה שעות של התוועדות, ולדבר כל הזמן, ולרקוד וכו'. הרבי יצא לשלושת רבעי השעה, חזר, כמו איש שכעת קם משנתו, לא עשה שום דבר, הוא עכשיו טרי, פריש, והוא נכנס עם שני הידיים כבר, ואחר שלוש שעות של ריקודים. זה סלייץ ומגדר אנושי גנץ. כמה שעות שינה, נכנס לבית כנסת הבוקר, אותו הדבר, עם שני הידיים. היה נכנס, עולה על הבמה, פנה לקהל, ומתחיל לרקוד מיד לפני הוידו. מיד. זה היה כל האווירה של שמחה פרצס, כל הגדורים. שמחה פרץ גדר. הקירים, הקיר היה מזיע, וכל הקהל קפץ כל הזמן. מדווה מסקייחס, מדווה מסקייחס. ואחרי זה התוועדות של שמחה סטיירה. התוועדות אחרת לגמרי. טיפס שיחס, שיחות עמוקות. ניגלה, אחרי כל הזמן, ניגלה, השתתפות בכינוס תירה. שיחה של רובה דרובה, שלושת רבעי השעה, שעה, ניגלה, איך אומרים די מסנגדים, ארזוק את השיר, מיתנם לרן, מיתנם פברנגן. אומר שיעור. באמצע ההתוועדות. באמצע ההתוועדות. וזה היה נמשך, ואחרי זה שעות של חילוק קייס של ברוכה. מסתכל על כל אחד. זה היה אחד הפעמים שהרבי חילק בקבוקי יין. אף אחד לא ביקש בקבוק יין, בקבוק קמשקה. הרבי מסתכל לכל אחד, זה מה שמגיע לו, נותן, מגיע, נותן. הכיר את כל אחד, אלפי אנשים שעברו, זה שהיה צריך לקבל, קיבל. וזה אחרי שעות, שעות של התוועדות, ריקודים, ואחרי עמיד על הרגליים כמה שעות, כמה שעות, לחלק את הקשר ברוכה. מגיסט קייחס, צריך רק להיות ער מספיק לקבל. מדף הום סייכל, מקבל זה מוס מגיט. דף הום סייכל, סייכל אתם מבינים, כן? צריך להיות קצת סייכל, לקבל מה שהקודש ברוך הוא בדרי בגיט. זהו. שמענו מקודם מהרב קפלן על הניגון שמיל, טוב שניוטס והסיפור המיוחד שלו עם הרב צנחנה. נבקש, אם אפשר בקצרה, שהרב קפלן יספר על החוף, חוף א', חוף ב', חוף ג', והרב גרונו יספר על טוב שם חוף ד', חוף ה'.
אמרתי לך שאתה צריך שעתיים בשביל הקופס. כהן. הלימוד של הניגון היה אטמוספירה אחרת לגמרי. זה לא... אחרי שכל הריקודים וכל הסימפסטר הזה, היה גילו בירודו. קצת שמחה, סימפסטר סוף כל סוף, אבל ראינו שהמצב רציני. הרבי חייך, אבל זה לא החיוך של הקופס. הוא חילק משקה לאלה שקיבלו על עצמם שיעור נוסף בחסידות. היה שואל לכמה, מסמקבל על זה חשיר נסף אפסידס, אתה מקבל על עצמך? לפני שנתן את המשקה. לבחורים אפילו הוא שאל, לא ניכנס לזה, אחד שלא הגיע לסדרים בכלל, הרבי הסתכל עליו, נו, הוא נשיא חוץ מדשיורים, צידו שיעורים. הרבי ידע שהוא לא מגיע, עד כדי כך. הסדר היה שהרבי היה שר את ה... את ה... איך אומרים זה סטנד? זה דרשת בבר הראשונה. כן. בבר הראשונה, פעם אחת, שתיים, ואחרי זה מסתכל על... על רבי אל כאן, אולה ושולם, רבי אל היה שעומד שם, והחזן טלשבסקי, ועוד כמה, בעלי מנגנים, מסתכל לראות אם הם קולטים את זה. אם קלטו, אז שרו, הם שרו אז מה שקלטו. אם לא קלטו, אז הרבי חזר על עצמו עוד הפעם. בבא, ואחרי זה בבא שנייה, כמה שנים בבא, שלישית סטביה פיתו נגיד, אז הוא חלק את זה לכמה. סבוטו זה סבוטו. זה אחרת. אז הוא חלק את זה לכמה פעמים, למנה לי זה ארבע. אולי אפילו יותר מזה, שיקליטו, הם לא דיברו את השפה, לא ידעו את האוקראיניש. אז היו צריכים גם לתפוס את הלשון וגם את המנגינה, היה קשה קצת. אחרי שקלטו, הרבי רצה שישירו את זה עוד הפעם ביחד כולם, אז כמה שקלטו, שרו את זה. כמה שקלטו. אחרי פיס טוב שין חוב דלת, חוב דלת הוא שר כבר ניגון שכולם ידעו. אלא לא ידעו איך לך, רבא אמר, הוא שמע ששרים את זה להוא אלקנו. אבל הניגון לא התחיל ככה. הניגון שאנחנו ידענו. זה הניגון. אז טלשבסקי ניסה לשיר את זה לכל ההוא אלקנו, לא הלך לו. רבי אל ניסה, זה לא הלך לו, באמצע ככה. אז הרב אמר, מדפריינגים פוננדר זי צריכים להיכנס מהצד השני. שיין, היה אחרת לגמרי. הוא הראה לה מהר המקום, וזה כבר, ובין כמה דקות כולנו שרנו את זה כבר, וזה היה... דרבז גיוון כרס רוח, גיוון דרילה וייזמניג. ראינו, דרבז, הוא לא צריך להתייגע ללמד את הניגון. במשך השנים, כל ניגון היה אחרת. באותו שנה בתרשן חבדה לה שני ניגונים, דקיונה המחה. דקיונה זה... זה התנועה. זה התנועה. הרב אמר שזה תנועה של תשובה. זה לקח רגע. שהקיונו הראשון זה התנועה של... כל אחד ששמע את זה כבר ידע. זה סלו קיונו. זה קיונו השני. אבל גם כמתוב של המדלת, הרבי לימד בעת ההקפות, הדלת והאמונה, והרבי עמד בקצה הבמה עם הסידור פתוח, ואמר את ההקפות, ואחר כך הוא התחיל לנגן את הניגון. רק הצרפתיים, הם זהו את הניגון ושרו את זה. בדרך כלל, כשרבי יוצא מהקופס, הקהל היה מתחיל לרקוד עוד פעם. הריקודים נמשכו כל הלילה, בין בשמיני עצרת, בין בשמחת תורה, עד שרבי לימד את הניגון. אבל עוד שנה, רבי לא לימד הניגון, רק הניגון של הדרס והאמונה, אז הפרנסייזה שבוחרים, הבחורים בצרפת, ישבו,
עם כולנו ללמד אותנו את, ה, את, ה, את השיר. אבל בסוף הרבי לא רצה שישירו את זה בכל התוועדות. הוא רצה שהדלת ואמונה יהיה הדלת אמונה הרגיל. חוץ אם הגיעו אורחים, אני זוכר שפעם הגיעה קבוצה, אורחי צרפת. היה קבוצה אחת שהגיעו בתוך של המדלת בסוף, בסוף החורף. ואני חזרתי אז מלימוד בברינואה, ושון מסרול חודיקוב מחפש אותי ומביא אותי למסקירוס, לחדר המסקירוס, שחודיקוב אומר שהרבי אמר לו עכשיו, לפני שירד לתפילה, שהיום לא בכל שבת שרו את הדרס ואומרו, רק שהרבי סימן לשיר את זה. באותו שבת הרבי רצה שישירו את זה, אבל עם הניגון שלימד בשמחסטרה, הניגון עם האמנון הצרפתי. אז הקהל לא היה רגיל לזה. אז אני ירדתי למטה והתחלתי לדבר עם הצרפתים, והם לא הבינו מה הם צריכים לעשות, ופתאום מגיעים לדרס ואמונה והתחילו לשיר את זה, אבל עם שיר, עם ניגון הרגיל. אז אני קפצתי עם הצרפתים על ספסלים והתחילו לצעוק את הניגון הצרפתי, ואז הרבי עודד את זה מאוד. אבל זה היה חריג, וזה היה בגלל המלחמה, מלחמת יום הכיפורים. אבל זה היה חבר שלאחרי תושן חוב דלת, והרבי אמר בתושן חוב דלת, שאלו שלא מוסיפים, ואפילו קטנים מגיעים לקבל משקה, ובגלל זה הוא לא חושב שבשנה הבאה יהיה ניגון. כל אחד פחד מה הפירוש, ואז היה הסתלקות של הרבנית. לבסוף הרבי לא לימד את הניגון מאז תושן חוב דלת. תושן חוב דלת זה היה השנה האחרונה. כפי שבאמת הרב שמוטקין אמר מקודם, אפשר להמשיך ולדבר עוד שעות, אפשר לעשות את זה גם 8 שעות, אבל צריכים לסיים. אז תודה רבה לרב נחום קפלן, לרב יוסף יצחק גרונר, לרב אלקונה שמוטקין, שסיפרו לנו והעבירו לנו את הזיכרונות. אני רק רוצה לסיים שאתם צריכים לדעת שהרב קפלן אמר עכשיו, זה מאוד נחוץ, היה התרוממות ואווירה שונה בסוכות, ובעיקר בשמיני עצרת בשמחות תורה. הרגישו את זה. כל אלו שנכנסו לתוך 770, נכנסו לאווירה אחרת לגמרי. וזה היה בזכות של הרבי, אבל זה לא היה הרבי שהיה היחיד שעשה את זה. הוא שיתף את כל הקהל. ולכן, כשאנו נכנסים לימי השמחה עכשיו, אנו צריכים לשתף פעולה עם הרבי, להתרומם ולהיכנס ממש בתוך פנימיות של החג. גם אני רציתי להוסיף שלקפוץ, קפצנו על כל הקופס, אבל כשהרבא יצא בסוף, כל בחור הרגיש שהרבא רקד איתי, ופשוט רקדנו עד הבוקר. אשרינו, והרבי שליטד, הרבא זלזיין גזונט, מה שלא יהיה, אבל פשוט רקדו, הרגליים רקדו, כי הרבא היה כזה התרוממות, הרבא רומם את כל אחד מאיתנו, ורקד עם כל אחד, ככה, כל אחד ירגיש שהוא מעל העולם. זה היום, זה לא משהו משנים שעברו, הרבי רוקד איתנו, והרבי איתנו ביחד, והיא רוצה שכבר לפני סוכס ולפני את גימל תשרי, יהיה ביחד עם הרבי בגשמיאס. אמן. שוב יישר כוח, תודה רבה.